היי, שלום, זה וירו. רוצה להכיר לכם נשימה שכל אחד יכול לתרגל, מתחילים, חדשים, נשימה שמאזנת רגשית, נשימה שעובדת עם הנחיריים, אנחנו נשתמש בשתי הנחיריים. אם אתם סובלים מנדודי שינה, אם קשה לכם להירדם מזה שיש לכם מחשבות, אם מדי פעם יש לכם לופ מחשבתי לגבי משהו שמטריד אתכם, אם בכלל אתם רוצים להתאזן, להרגיש יותר מאוזנים, זו נשימה שמאזנת את שתי חלקי המוח, מאוד מרגיעה, והיא גורמת לזה שבעצם אנחנו יכולים להשתלט על לופים מחשבתיים שמוציאים אותנו מאיזון. מה שאנחנו עושים, אנחנו עובדים עם יד ימין. אנחנו סותמים את נחיר ימין, ואנחנו הולכים לקחת שאיפה מנחיר שמאל. אחרי שסיימנו לשאוף, אנחנו נסתום את נחיר ימין, ונוציא את כל האוויר מצד ימין. שאיפה משמאל. נשיפה מימין. שתי שאיפות ואני כבר נרגעתי. לעצום את העיניים, להמשיך את השאיפות והנשיפות. שאיפה משמאל. נשיפה מימין. קחו לכם 3 דקות בצד. אם אתם רוצים, תעשו את זה 2 דקות היום, לפני השינה. לאט לאט אתם תראו שה3 דקות האלה הופכות לבד ל5 דקות. קחו סטופר, תסתכלו כמה זמן אתם עושים את זה. נשימה מומלצת, להתחיל איתה בנשימות נחיריים. יש כל כך הרבה יתרונות לאיזון המוח דרך פרניאמה, דרך נשימות. אחת האוצרות של קונדליני יוגה. מאחלת לכולם יום טוב. תנסו ותספרו לי אחרי שניסיתם. מומלץ. סתנם, תודה רבה וברכת ימים טובים לכולנו. פסח שמח.